מנסה לזהות את הרגליים, באיזו תנוחה הוולד נמצא בתוך הבטן, בתוך הרחם. בודק. הילד מוציא את השרשרת כדי לקשור לו את הרגליים. אפילו הפרה מבינה שהוא פה רוצה לסייע לה. הוא מכניס את השרשרת יחד עם היד, מנסה לתפוס. את הרגליים הקדמיות של הוולד. הנה משך. תפס, מבצע משיכה. שימו לב. זה הרגליים, זה הרגליים של הוולד. רגל גדול. רגל גדול כנראה. מדובר כנראה בעגל גדול. את המתקן, אני אביא לך אותו, חלד. זה המתקן משיכה. גם זה קורה. היא תסתובב עד שהיא תיקשר. כן? כן? חייב לפף פעמיים? כן. בוא נראה שהראש תקין. וואלה, אתה יכול להיות מילד בבית חולים, חביבי. זה בדיוק אותו דבר. זה הבית. הראש יושב בסדר? עכשיו. בהתחלה לא. חלד מחבר את המתקן עכשיו. צריך עזרה? זה הרתה עכשיו עם התערוץ שלא תחתוך מהברזל. כן. גדול, גדולה. חולני, הוא חי, הוא חי. הוא חי. חלד עושה לו ככה באף, מגרה אותו. הוא חי, הוא חי. חי, חי, כן. איזה יופי, איזה יופי. אתה... עכשיו נשריך אותה. נשריך. כן, כן, חמודה, אני יודע.
היית אותו, הכל בסדר, עכשיו נשחרר אותך. נושיב אותו בצורה הנכונה. יצא לאוויר העולם. טוב, אנחנו נפסיק לצלם כי הוא משחרר את הפרה ויכולה לתקוף. אנחנו נלך אחורה. חלד אמור להוריד לה את הלאסו, את החבל מהקרניים. אנחנו נלך אחורה שהיא לא תתקוף. ביי.